הפתיחה שלה, ובזמן המוגבל שיש והקהל שישנו כאן, אני יוצא מנקודת הנחה שכל מי שמגיע להנה יודע למה הוא מגיע. אף אחד לא שלח אותו, לא באוטובוס, לא רבי שאמר לו תבוא, אלא מתוך הכרה פנימית שיש לנו בעיה קשה במדינה וצריך לדעת איך להתמודד איתה, ומכאן קמה תנועת המחאה. ולפי הדברים של רוני בסופם, אנחנו צריכים לעבור ממחאה לפעולה, לעשות עוד כמה דברים, שיהיה ברור שהממשלה הכושלת הזאת צריכה לעבור מן העולם. לאוצר המילים של המחאה שלנו אנחנו התרגלנו לשתי מילים: דמוקרטיה, ואמרנו בושה, בושה. אלה שתי מילים. אני רוצה להוסיף עוד שתי מילים, למעשה שלוש. מילה אחת אומרת לא ניתן, תחזרו אחריי, לא ניתן, לא ניתן. וזה אומר שאנחנו עוברים ממחאה לפעולה שבה לא ניתן לממשלה הכושלת הזאת, ותכף אני אסביר, כדי להמשיך הלאה בשוד הקופה הציבורית, בשוד החירויות שלנו, בשוד ההתייחסות אל זכויות האזרח, בשוד הביטחון, בשוד הכלכלה, בכל הדברים השליליים שעוברים עלינו בתקופה האחרונה. השם הרצל מתקשר להרצליה, הוא מופיע כאן בתמונה. זה מחייב אותנו, יותר מחייב אותנו לראות מה הייתה הפרספקטיבה של הרצל כשהוא חזה את הקמת המדינה, כתב את מדינת היהודים, ואחרי 3 שנים כתב את אלטנוילנד, והייתה סיבה למה הוא כתב את שני הספרים האלה. אבל דבר אחד ברור, מי שיקרא את כתבי הרצל יודע שהוא לא היה רק חולם, פנטזיונר. הוא ראה את המציאות כמו שהיא, וכשהוא בא וכתב את מדינת היהודים, הוא היה אופטימי שהעם היהודי, אחרי המרד שההשכלה של היהודים, בעלי הלאום היהודי, שעזבו את הדת, בריאקציה לדת, למדו קצת על תהליכים מדיניים, התושבים, האזרחים של העם היהודי, כשהם נמצאים בחופש, הם יוצרים, הם יוזמים, הם עושים הרבה מאוד פעולות. אני אומר, מה יותר, נגיד, אפילו קיצוני מבחינת הראייה ההיסטורית, את העובדה שגרמניה שלחה את הטילים הראשונים הבליסטיים למלחמה, V1, V2 נגד בריטניה, לעשות להם תבליץ. והיום מדינת ישראל חתמה על הסכם, וכמובן אישור של האמריקאים, עם יותר מ-14 מיליארד שקל, כדי שישראל תמכור טילים לגרמניה. לאן הגענו? אנחנו, אותם אלה שהרגו אותנו, יש לנו את הידע ואת היכולת לפתח תעשיית טילים שאנחנו יכולים היום למכור לגרמניה. גרמניה השתנתה, וזאת הסיבה שאנחנו הולכים יחד איתה. היא גם עזרה לישראל בשילומים ועוד כמה דברים אחרים. אבל אנחנו הפך להיות למדינה בעלת עוצמה טכנולוגית, הנדסית, בבנייה, בפיתוח. עכשיו, אומרים בדרך כלל כשיש בעיה, אז כמה דברים שנאמרים. אחד, זה דע את עצמך. 2, זה דע מאין באת, לאן אתה הולך. והשלישית, זה שאתה צריך לשלוט בגורלך, אתה לא נותן לאחרים להחליט מה יהיה. ברפואה יש לך את השלב של הדיאגנוזה, שלב של הפרוגנוזה שאומר לאיזה כיוון המחלה מתפתחת ומה הסיכוי לרפא אותה, ובסוף התרפיה. אנחנו נמצאים במצב שאנחנו יודעים שאנחנו באים מהגלות למדינת ישראל. אנחנו פיתחנו מדינה ב-75 שנה שהיא גאווה לעם היהודי, ללאום היהודי, והולכים להרוס לנו את המדינה הזאת,
ואנחנו לא ניתן. תחזרו עליי. לא ניתן. לא ניתן. עכשיו, אנחנו כאן כדי שכולם ידעו שלנו אכפת. אנחנו אזרחים בדמוקרטיה, והדמוקרטיה בסכנה. לא מספיק שבאים אנשי הליכוד ואומרים, אבל יש לנו 64 מנדטים, ואנחנו צריכים כאילו להתגונן. זאת היא הדמוקרטיה האמיתית. ביוון העתיקה כולם הצביעו, לא היה משאל עם על הנושאים שעולים על הפרק, שיוצרים 3 כיוונים. אחד, הקמת מדינת הלכה, כי הדתיים רוצים את זה, והם בוזזים את המדינה ומקבלים את כל הכסף שהם רוצים. זה כיוון אחד שאחראים לו גפני ודרעי. הכיוון השני זה הקמת מדינת אפרטהייד שאחראים לה, אנחנו יודעים, בן גביר וסמוטריץ', שהם רוצים ללכת לפתח בשטחים התנחלויות. לא ניתן. והדבר השלישי, זאת הבעיה הגדולה של הליכוד עם המושחתים שלו, שרוצים להפוך את המדינה לדיקטטורה על ידי זה שהם באים ואומרים, אנחנו נשתלט, ואמר את זה גם לוין, נשתלט. אנחנו שולטים בכנסת, שולטים בממשלה, נשלוט גם ברשות השופטת. ולוין עצמו אמר, זאת דיקטטורה. לא ניתן. אני רוצה לתרגם את כל הרצון הטוב, את כל תחושת האחריות, את כל תחושה שאנחנו הולכים לקראת אסון אם הממשלה הזאת תמשיך לעבור ממחאה לפעולה, אבל יותר אגרסיבית. אנחנו רואים שהמנהיגות של גנץ, שהיה פטי במתן 30 מנדטים נגד ביבי, נתן אותם לביבי, והיום הוא מנסה לעשות כל מיני פעולות כאלה ואחרות, כאילו שהדתיים ילכו איתו והוא זה שיהיה המנהיג, למרות שמופיעים כמה אחוזים יותר בסקרים. אבל אם היו עושים סקר מה הציבור רוצה, לפחות 2/3 של הציבור היה רוצה להעיף את ביבי וכל החבורה המושחתת שמסביבו. לא ניתן. לכן אני מברך את הקבוצות שקמו עכשיו במסגרת הבחירות לשלטון המקומי, ואני מקווה שזה יתרחב מבחינה פוליטית גם לשלטון במדינת ישראל, להפיל את הממשלה הזאת ולבחור ממשלה חדשה שמייצגת את מה שהציבור רוצה, להמשיך את מדינת ישראל כמדינה ליברלית, מפותחת, מתחשבת בדתיים, כן, אני לא אומר שלא, אבל שאנחנו נממש את מה שישנו בהמנון שלנו, להיות עם חופשי בארצנו. תודה רבה.